מעוני בשר מבשרך. יש מוטו של מנואל לוינס, לא להיות בעל בית, להיות ללא מרחב פנימי, פירושו לא להיות מסוגל לקיים קשר אמיתי עם הזולת, להיות זר לעצמך ולזולת. ביתי, את התקווה של בני, לימדי מעינך את חוכמת הרחם הריק, המתמלא בירח ולא מבקש תמורה. לימדי את המלנכוניות הזוהמת ביותך שרת הבריאה. פרקי את הגבריות מהכדור התועה, אלבישי אותו במדי אישה, אלבישי אותו במדי אישה, אלבישי אותו במדי אישה. אכיני את קברו, אכיני את קברך, בגן ציבורי, בכפר, במקלט ובמחסום, בגן הציבורי, במקלט ובמחסום של השירה, או פתחי את ארון בית הכנסת וקראי את האדמה.